טבלה מעניינת שבעצם יסודה במה שראינו כבר ראש השנה א' תשרי ותבל בעת דין משהו מפליא שכפי שאמרנו בתורה יש רגמזים מאוד מכוסים שראש השנה יום הדין כדי להסתיר אותו מהשטן אבל בדילוגים לעשות זה מובא בפירוש לא יאומן ראש השנה מינימלי תבל בעת דין גם מינימלי כמו כל זה א' תשרי כמובן זה מאוד משמעותי מה שאנחנו נראה פה זה תוספות שעושים את הטבלה הזו יותר אקטואלית ונקווה שבאמת השנה בימי הדין בעת דין יזכה לגאולה למשיח אם כן אנחנו רואים פה נחזור על מה שראינו בטבלה הקודמת ראש השנה מינימלי בתורה אמרנו שזה מופיע בדילוג של 76-77 אותיות כמו שרואים פה ויחד עם זה מופיע א' תשרי והכי חשוב זה ממש אומר לנו שזה מסר שתבל תבל בעת דין כלומר יש פה תבל בצדק בעת דין, כלומר זה המסב שכל העולם כולו גם אמרנו שבעצם השרים שלמעלה ממונים על כל 70 העומד השר של אדום והשר של ישמעאל וכפי שכתוב בספרים שזה יום דין לא רק לישראל לבד ישראל פה מופיע כמובן ישראל מופיע פה אבל יחד עם אדום וישמעאל שזה דין בשמיים שגם קשור לעולם כולו שביסודם, באמת אמרנו השורשים שלהם זה אדום וישמעאל, הגאווה והתאווה, ידוע. בכל זאת, ללא ספק זה יום דין קשה מאוד לישראל, שצריכים לזכות בדין כנגד הטענות של ישמעאל ואדום. בכל מה שעוד מופיע פה, וזה המעניין ביותר, זה השנה, תשע"ח, אנחנו מדברים על ראש השנה, תשע"ח, שזה השנה בדיוק שאנחנו מדברים עליו. הנה, יש פה גם בן ישי, בן ישי, שנקווה שיעבור, ממש מופיע פה, אפשר לראות את המילה יבוא ויגאל, ממש בטוב, יבוא ויגאל אותו, ויגאל את ישראל, כן, זה מה שאנחנו מחכים, שיבוא ויגאל את ישראל, מהצרות שלהם. יחד עם זה גם מוצאים פה את ישמעאל ובתוך זה שובו, אבל אמרנו שישמעאל זה ישמעאל, שהוא על ידי הצרות שלו יבוא את ישראל ויקרא להם שובו. שובו אל השם, התשובה, כל מה שחשוב, כפי שאמרנו, טבלה מאוד מעניינת וחשובה, היות ורואים שראש השנה הבאה של תשע"ח, שנה חדשה, אמרנו תשע"ח, 5778, מה ששנה שמסתיימת משמונה, שנה מיוחדת בימינה, כל השנים שישראל התפתחו בהיסטוריה, באמת התחיל משמונה, אברהם נולד ב-1948, נכנסו לארץ 2448 ובנו את בית המקדש 3828 ובית שני 3408 ככה שמסתכלים אפילו הלאה התקופה שלנו 1948 תשע"ח ככה ששמונה בסוף השנה מסמל בדרך כלל דרגה מיוחדת שישראל שהם מעל הטבע, מעל השבע, מעל השמונה, שזה המשמעות שלהם, גם אותיות שמונה זה אותיות נשמה, והנשמה היא שצריכה לשתות על החומר, לכן גם השמן אותם אותיות, בגלל שהשמש תמיד צף על המים, המים זה את החומר. כלומר, עם ישראל הוא עם שצריך לדאוג שהרוחניות תשלוט על החומריות ולא להפך, וזה מה שרואים. יחד עם זה, כפי שאמרנו, אנחנו חיים בתקופה, אלול כל כך הרבה מוראות קורים שצריכים לראות אותם לשובה, ורואים פה כאן שבאמת בטבלה קוראים לנו שובו, שובו אליי ושובה לכם, כן? לצערנו השובה זה כתוצאה מישמעאל, ישמעאל כפי שאמר נקרא ישמעאל בלשון עתיד שיעשה צרות לישראל, שיתפללו ויצעקו, שיציל אותם, מה גם כפי שראינו שהצרות עכשיו חס ושלום, שמקווה שלא יבוא, אבל חיזבאללה נהפך לצבא עם מאות אלפי טילים מדויקים, עם יחד עם איראן ויחד וסוריה, כמובן איומים חזקים ביותר על ישראל. מה כל זה צריך להביא אותנו למה שחז"ל אומרים, אחד הסימנים האחרונים למשיח זה
אין לנו להישאר עם להבין שבשמיים. אי אפשר להישאר על נוצרת הברית, על האומות האחרות, רק על להבין שבשמיים. וזה באמת מוכיח שאנחנו מאוד מאוד קרובים לגאולה, ונקווה שהשנה הזאת, כפי שראינו בטבלה, תשע"ח תהיה טבלה שתתקיים ותתממש ונזכה לגאולה במהרה בימינו אמן עם ביאת בן ישי, שגם מופיע כמובן בטבלה.